אנחנו עושים כעת הדרכה כיצד משייכים לחצן נייד למכשיר המצוקה. קודם כל צריך לנתק את מכשיר המצוקה מכבל החשמל ולחכות שמכשיר המצוקה יתחבא. הוא ישמיע צליל כיבוי ויתחבא ורק אחר כך נוכל להמשיך. בשלב זה הוא מתחבא ואנחנו כעת אחרי שהנורה כבויה לוחצים על שני הכפתורים יחד עד כניסה למצב הגדרות. אנחנו נלחץ באופן רציף עד שנשמע הודעה שמעדכנת אותנו שהמכשיר במצב הגדרות. עכשיו אנחנו לוקחים את הלחצן הנייד. פעם ראשונה שאנחנו מפעילים אותו, אנחנו לוחצים לחיצה ארוכה עד שהוא מצפצף. אחרי שהוא צפצף, אנחנו עכשיו צריכים לשייך אותו למכשיר על ידי לחיצה נוספת. אוקיי. המכשיר יודיע אוקיי, זה אומר שעכשיו הם מחוברים אחד לשני. אנחנו עכשיו לוחצים על לחצן הירוק בשביל לצאת ממצב הגדרות. חבר את כבל החשמל למכשיר. עכשיו אנחנו מחברים חזרה את הכבל. כעת המכשיר, הלחצן הנייד מחובר למכשיר המצוקה. המכשיר מוכן לפעולה. עכשיו שהמכשיר מוכן, ברגע שנלחץ על הלחצן הנייד, מחייג למוקד. המכשיר יחייג למוקד. תודה.